שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו עכשיו ממשיכים להתאמן על תתי מרחבים ופעולות בין תתי מרחבים, והפעם שאלות של הוכח או הפרך. אז בואו נצא לדרך. יש לנו U, W ו-Y, תתי מרחבים של איזשהו מרחב וקטורי V, מעל שדה F כמובן, ואנחנו רוצים להוכיח או להפריך על ידי דוגמה את כל אחד מהסעיפים הבאים. הסעיף הראשון, האם U ועוד W חיתוך Y שווה ל-U חיתוך Y ועוד W חיתוך Y. כלומר, האם אפשר לפתוח סוגריים פה? האם יש לנו את חוק הפילוג כשמדובר בסכום וחיתוך של תתי מרחבים? כך, הטענה לא נכונה. בואו נראה דוגמה. ניקח את V להיות R2, לא צריך דוגמה גדולה יותר מזה, אפשר להסתפק ב-R2, וניקח את תתי המרחבים הבאים. U יהיה כל האיברים מהצורה x0, שימו לב מדובר פה על ציר ה-x. W יהיה שווה ל-0y, כלומר ציר y, ו-y יהיה שווה ל-zz, כלומר הישר x שווה y. עכשיו נראה שהטענה שכתובה פה לא נכונה. ברור לנו ש-U ועוד W זה V. למה? הנה U, x0 ועוד 0y, מה מקבלים? xy, זה באמת כל V, כל המרחב. לכן, U ועוד W, שזה בעצם המרחב כולו, חיתוך עם y שהוא תת מרחב, כמובן ייתן את y. אז בצד הזה יש לנו את y. אבל מה יש לנו בצד שני? מה יש לנו באגף ימין? U חיתוך Y, בואו נראה. כל האיברים מהצורה X0 וגם ZZ. מי הוא גם X0 וגם ZZ? רק וקטור ה-0. וכנ"ל 0Y ו-ZZ. רק ה-0 הוא כזה. ולכן U חיתוך Y ו-W חיתוך Y, שניהם שווים ל-0. ולכן, מה יש לי בצד ימין? 0 ועוד 0. אז מה קיבלנו? 0 ועוד 0 זה 0. כלומר, אגף אחד הוא מרחב ה-0, האגף השני הוא המרחב y. לכן אין לנו שוויון, כי y הוא ממש לא מרחב ה-0. בואו נראה את הסעיף הבא. אני יודעת ש-v שווה ל-u ועוד w. v הוא הסכום של u ועוד w. האם זה נכון שלכל תת מרחב x ב-v מתקיים ש-x שווה ל-u חיתוך x ועוד w חיתוך x? נשמע הגיוני, לא? v הוא סכום של שני מרחבים. אני לוקחת תת מרחב x ב-v, אז למה אני אקבל שהוא שווה? לחיתוך עם זה ועוד החיתוך עם זה. נשמע מאוד מאוד הגיוני. ושימו לב, כתוב פה לכל. כל מרחב x אמור להיראות ככה. טוב, זה נשמע הגיוני, אבל זה לא נכון. איזה דוגמה נביא? אותה דוגמה שהיה לנו מקודם. בואו נזכר. U זה x0, W זה 0y, והפעם אנחנו בוחרים x, כי אמרו לנו כל תת מרחב x, הפעם x יהיה zz. אז בואו נראה שבאמת הדבר הזה לא מתקיים. ברור לנו ש-v שווה ל-u ועוד w, על זה כבר דיברנו, זה אפילו סכום ישר. u חיתוך x שווה ל-w חיתוך x שווה ל-0, ולכן, מה יש לי פה? 0 ועוד 0 שווה ל-0, וזה ממש לא x. מצד אחד יש לי את x, אבל ה-x חיתוך עם u זה 0, ו-x חיתוך עם w זה 0, וקיבלנו שאין שוויון. אבל, כאמור, v שווה ל-u ועוד w, ולכן הטענה לא נכונה. אבל שימו לב, תמיד מתקיים ש-u חיתוך x ועוד w חיתוך x מוכל ב-x. כלומר, רוצים פה שוויון? לא נקבל שוויון. מה כן נקבל? הכלה. למה זה נכון אתם שואלים? זה מאוד פשוט. u חיתוך x מוכל ב-x, w חיתוך x מוכל ב-x,
ולכן משהו מ-x מחברים עם משהו ב-x, x הוא תת מרחב, נשארים בתוך x. ולכן יש לנו באמת הכלה. אבל שוויון תמיד ממש לא. אז אמרנו שיש לנו הכלה. מה אומרים פה? אולי קיים בכלל תת מרחב ששם יש שוויון. אולי זה תמיד הכלה, אולי אף פעם לא נקבל שוויון. הפעם הטענה נכונה. כלומר, לא משנה מי זה V, ולא משנה איך אתם מפרקים את זה כ-U ועוד W, תמיד נוכל למצוא איזשהו תת מרחב X, קיים, זה לא כולם, אבל אפשר למצוא לפחות אחד כזה, שעבורו יש לנו שוויון. כלומר, שתהיה לנו גם הכלה הפוכה. איך אנחנו נמצא כזה? אנחנו לא יכולים לתת דוגמה שזה נכון. צריך להראות שזה תמיד נכון. אנחנו צריכים לחפש דרך למצוא את X, כך שזה תמיד יעבוד. והנה הפטנט. אנחנו פשוט נבחר את X להיות U. אתם אומרים לי שווה זה U ועוד W. אם אני אבחר את המרחב X להיות U, מובטח לי השוויון הזה. בואו נראה את זה. U חיתוך X ועוד W חיתוך X, זה האגף הזה. בואו נראה למה זה שווה. U חיתוך X זה X. למה? כי בחרנו את U להיות X. W חיתוך X מוכל ב-X. אבל אם אחד מהם יש שוויון ובשני יש לנו הכלה, אז כמובן שהסכום נותן שוויון. הדוגמה הקודמת היה לנו מוכל ב-X, מוכל ב-X, אז הסכום מוכל ב-X. כל מה שצריך לעשות זה לדאוג לזה שלפחות אחד ייתן שוויון, ואז נוכל לקבל שמרחב הסכום זה המרחב X. כמובן שבאותה מידה יכולנו לבחור את זה כ-W. ברגע שאתם נותנים לי את V להיות U ועוד W, אתם רוצים שוויון, תבחרו את X להיות אחד מהם. האם זו האופציה היחידה? לא, לא יודעת. זה לא משנה. למה? כי אמרו קיים. מספיק למצוא דוגמה אחת, הראינו קיום. הנה עוד שאלה. V שווה ל-U ועוד W ועוד Y. בנוסף, כל שני תתי מרחבים חיתוכם הוא 0. אנחנו שואלים, האם זה נכון ש-V הוא הסכום הישר של שלושת המרחבים? כלומר, האם V שווה ל-U ועוד עיגול W ועוד עיגול Y? נשמע הגיוני, לא? הרי החיתוכים הם 0. אז הטענה היא לא נכונה. איזה דוגמה נביא? מצחיק. שוב פעם אותה דוגמה. שימו לב, כל השאלות מהסוג הזה, לפני שאתם קובעים נכון או לא נכון, קחו את הדוגמה שלנו ותריצו אותה לראות לפחות האם שם זה נכון או לא. כי בינתיים אנחנו מצליחים באמצעות הדוגמה הזו לשלול את כל הטענות. אז בואו נזכר בדוגמה, ציר ה-X, ציר ה-Y והישר Y שווה X. החיתוך בין כל המרחבים הוא 0, את זה כבר ראינו, אבל הסכום הוא לא ישר. רגע. איך נדע שהסכום הוא לא ישר? אנחנו פשוט ניקח איזשהו וקטור במרחב, 1, 1, כי אנחנו יודעים שהסכום הוא כל המרחב, ואני אראה לכם שאפשר לכתוב אותו בדרכים שונות, ואם ההצגה היא לא יחידה, הסכום הוא לא ישר. הנה, נכתוב את 1, 1 בתור 0 פעמים מישהו מ-U, ועוד 0 פעמים מישהו מ-W, ופעם אחת מישהו מ-Y, שזה פעם אחת הוא עצמו. זו לא הדרך היחידה. אם הסכום היה ישר, זו הייתה צריכה להיות הדרך היחידה. אבל הנה, אני יכולה לכתוב את 1-1 בתור פעם אחת 1-0 מ-U, ועוד פעם אחת 0-1 מ-W, ועוד 0 פעמים 1-1 מ-Y. יש לי שתי דרכים שונות, לפחות הסכום לא יהיה ישר. רגע, אנחנו לא הוכחנו שחיתוך 0 אומר סכום ישר? האם זה אומר שהמשפט לא נכון? ממש לא, הרי הוכחנו אותו. מה שזה אומר זה שהמשפט שעובד לשני תתי מרחבים לא עובד לשלושה תתי מרחבים. כלומר, אם יש לי סכום של 3, המשפט שראינו של חיתוך 0 לא מספיק בשביל לקבל סכום ישר של 3 תתי מרחבים. למעשה, אנחנו צריכים לדרוש שם עוד כמה דברים שלא מופיעים כאן, ולכן הטענה היא לא נכונה. סעיף ה',
יש לנו U ועוד עיגול W שווה ל-U ועוד עיגול Y. שואלים אותנו, האם W חייב להיות שווה ל-U? U ועוד עיגול W שווה ל-U ועוד עיגול Y. האם W ו-Y חייבים להיות שווים? לצמצם ב-U. הנה רעיון. U ועוד W, U ועוד Y, נצמצם ב-U, מה נקבל? ש-W שווה ל-Y. טוב, זה אולי נכון עם וקטורים שאפשר לחבר נגדי, זה נכון אולי עם מספרים שאפשר לחבר נגדי, אבל זה ממש לא נכון עם תתי מרחבים. זה ממש לא יעבוד. איזה דוגמה נביא? באופן מאוד מפתיע, את אותה דוגמה שראינו כבר קודם יותר מפעם אחת. בואו רק נראה שזה אכן עובד כאן. ראינו כבר שהסכום של U ו-W ו-U ו-Y הם המרחב כולו R2, החיתוכים הם 0 לכן הסכומים ישרים, אבל כמובן W ו-Y ממש ממש לא שווים. קדולמדה שואל, רגע, אם זה לא היה סכום ישר, היה לנו פה חיבור רגיל, אולי אז אפשר לצמצם? ברור שלא. ברור שלא. אנחנו לא יכולים לצמצם כשמדברים בתת מרחב. אני משאירה לכם לחפש עוד דוגמה, למרות שהדוגמה הזו טובה באותה מידה, זה שהסכום ישר או לא ישר זה לא משנה, עדיין יש לנו את הסכום וזה לא עובד. אז שום דבר לא עובד. כלומר מהעובדה ש-U ועוד W שווה ל-U ועוד Y לא נוכל להשיג שום דבר שהוא נכון. טוב, בואו נבדוק את הטענה הבאה. אז לצמצם את U אני לא יכולה. אבל פה אומרים לי שאם במקרה אני יודעת ש-W לא מוכל ב-U, האם נובע שגם Y לא מוכל ב-U? לפחות משהו דומה יש לנו פה? הפעם התשובה היא שהטענה היא נכונה. כלומר, אם אני יודעת ש-U ועוד W שווה ל-U ועוד Y, ואני יודעת ש-W לא מוכל ב-U, בוודאות גם Y לא יהיה מוכל ב-U. אז הטענה תהיה נכונה. בואו נוכיח את זה. נניח בשלילה שזה לא נכון. כלומר, זכרו, אני יודעת U ועוד W שווה ל-U ועוד Y, אני יודעת ש-W לא מוכל ב-U, ואני אניח בשלילה ש-Y כן מוכל ב-U. Y מוכל ב-U. רגע, אז אם Y מוכל ב-U, U ועוד Y זה בעצם U. אנחנו מחברים את U עם מישהו מ-U, לא שינינו את U. רגע, אבל U ועוד Y שזה U גם שווה ל-U ועוד W, זה נתון לנו. במילים אחרות, גם U ועוד W שווה ל-U. אם כך, בואו ניקח איזשהו וקטור W קטן ב-W, ונכתוב אותו בצורה הבאה. אני אבחר את הנציג של U להיות 0, הנציג של W יהיה W עצמו, שכן W נמצא ב-W, וקיבלתי ש-W נמצא ב-U ועוד W, כי הצלחתי לכתוב אותו בתור איבר מ-U, שזה 0, ואיבר מ-W, שזה הוא עצמו. אבל אמרנו ש-U ועוד W שווה ל-U, זה נובע מהנחת השלילה. לכן קיבלתי ש-W שייך ל-U. במילים אחרות, אם ההנחה הזו היא נכונה, אנחנו מקבלים שכל וקטור שנמצא ב-W יימצא גם ב-U. מה זה אומר? זה אומר ש-W מוכל ב-U, כי כל מי שב-W נמצא ב-U. אבל זה סותר לנו את הנתון. נתון ש-W לא מוכל ב-U. ולכן הנחת השלילה לא נכונה וסיימנו. זהו חברים, תודה רבה לכם. בפעם הבאה נתחיל מושג חדש שנקרא צירוף לינארי. תודה רבה לכם.